שים לב, אותיות עבר, איזה אותיות הם? עין, בית, רש. אומר הקדוש ברוך הוא, העבר זה עין, שעין לא תפסיק לבכות אם תזכר בה. בית, שאפילו בית שלם יתפרק מהעבר שלך. ורש, מה זה רש? רש. אתה תישאר אני מהעבר שלך. שים לב, אם תיקח את האותיות עבר, עין, בית, רש, אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אם תיקח את האותיות האלה, האותיות האלה שהם עבר, זה אותיות רעב. שמי שמתעסק בעבר שלו ודש בו, כל החיים יישאר רעב לעבר שלו. הוא לא שבע מההווה והעתיד שלו. קח את האותיות עבר, תוציא את הבית, מה נשאר לך? רע. שהעבר הזה הוא רע לך. רק אותו. חכו אותו. יהיה לכם קל להמשיך, לא לכם מה להיזכר. אין צורך בלזכור את העבר, כי הוא נגמר. הוא עבר.